قتل شهيد قمة المجد لا قيمة عليا فوق الشهادة. كشير בהשבחת הבגץ. אני לא יכול להגיד שאני יוצא נגד פגיעה בחייל. אני תומך במאבק העם הפלסטיני נגד הכיבוש. כשיר בהשבחת הבגץ. סרטן עם גורות שצריך לחסל ביד חזקה ובזרוע נטויה. כשיר בהשבחת הבגץ. מלחמה בהתבוללות נפסל. עבודה עברית נפסל. יהדות נפסל. חלאס. הפעם דווקא בן גביר, מצביעים רק עוצמה יהודית, הצביעו כף בקלפי.